שלום לכם, כאן לימור רביד מזומן HR. תודה שהצטרפתם אליי להדרכה לבניית תוכנית עבודה. לפני שנתחיל אני רוצה להודות לנועם כהן צדק שהזמין אותי להשתתף בסמינר, לאביגיל שדאגה שהכל יעבוד כראוי, לשותפים שלי לסמינר וכמובן לכל מי שהצטרף אליי, לכם שהצטרפתם ובאתם ללמוד איתי איך בונים תוכנית עבודה שנתית. למי שלא מכיר אותי, אני יועצת ארגונית ועסקית, בעלת תואר שני במנהל עסקים מאוניברסיטת תל אביב, לימודי ייעוץ ארגוני מאוניברסיטת בר אילן, כמעט 20 שנה של ניסיון בניהול משאבי אנוש, והכנתי עד היום עשרות רבות של תוכניות עבודה, בעיקר לארגונים ולבעלי עסקים, מכל הגוונים, מכל הסוגים. בייעוץ עסקי אני שמה דגש על שני תחומים: עסקים שפונים לארגונים, כלומר אם אתם בעלי עסק שעד היום עבדתם מול בעלי עסקים אחרים, מול פרטיים, והיום אתם רוצים למכור את התוצרת שלכם גם לארגונים, זה תחום אחד. תחום שני זה תחום של סדנאות. שוב, אם אתם עסק שעד היום עבדתם באחד על אחד ומעכשיו אתם רוצים להרחיב את הפעילות שלכם לאחד מול רבים, אני יכולה לעזור לכם. אז בואו נראה, מה זו בכלל תוכנית עבודה? כשמדברים על תוכנית עבודה, אחד הדברים שאני נתקלת זה איזשהו בלבול מושגים בין תוכנית עבודה, תוכנית עסקית, תוכנית שיווקית, תוכנית פיננסית. אז בואו נעשה טיפה סדר. קודם כל יש הרבה קשר בין כל המונחים האלה, וזה לא פלא שזה קצת מבלבל. אז תוכנית עסקית היא תוכנית שפונה כלפי חוץ. היא בדרך כלל התוכנית שאותה אנחנו מגישים לבנק, למשקיעים, תוכנית חיצונית. לעומת זאת, תוכנית עבודה היא תוכנית פנימה, אלינו. היא כלי עבודה כדי שאנחנו נבין מה אנחנו צריכים לעשות כדי להתקדם בעסק. תוכנית העבודה הזאת בנויה גם מתוכנית שיווקית וגם מתוכנית פיננסית. כלומר, אנחנו בעצם מאגדים בתוך תוכנית העבודה תוכניות משנה קטנות יותר, גם ברמה הפיננסית וגם ברמה השיווקית, שהן אלה שיוצרות לנו את תוכנית העבודה השנתית ומתוות לנו את הדרך מה אנחנו צריכים לעשות ולפעול. כן, בהרבה מאוד מקרים זוהי הדרך שאותה נציג למשקיעים בתוכנית העסקית, אבל המשקיעים בתוכנית העסקית, מה שהם ירצו לראות, הם ירצו לראות את נקודת האיזון, מתי הם מתחילים להרוויח. אוקיי, השקעתי עד היום, מתי אני מתחיל להרוויח ולהחזיר את הכסף, מתחיל להחזיר את ההשקעה שלי. אז אמרנו, תוכנית עבודה היא פנימה, תוכנית עסקית כלפי חוץ. למה בכלל להכין תוכניות עבודה בעסקים קטנים? הרבה מאוד עסקים מתנהלים בלי תוכנית עבודה. שתים על פני הזרם. זה טוב? לא טוב. בעיניי פחות טוב. למה פחות טוב? כי בעצם זה לא מאפשר לנו לתכנן ולהתכונן לדברים מראש. וככל שאנחנו מתכננים נכון יותר, ככה יש לנו סיכוי להצליח ולגדול יותר. אני יכולה לספר לכם על עסק, וזה ציטוט. הדברים שמובאים פה זה ציטוט מבעלי עסקים שעבדתי איתם. עסק שבעצם עסק במספר תחומים, ורק ברגע שבנינו תוכנית עבודה, פתאום הבין שיש כל כך הרבה דברים שהוא עושה, אבל הם לא מקדמים אותו. ולכן תוכנית העבודה, אחד הדברים שגרמה לו, זה להוריד את אותם דברים שלא מקדמים אותו, ולהתמקד במה שכן מקדם. וראה זה פלא, סוף השנה, גידול של 10%. בעל עסק אחר שעבדתי איתו, בעל עסק שנוסע להרבה כנסים בארצות הברית, ותמיד הגיע עם הלשון בחוץ, עם חומרים שהוא עוד היה צריך לעבוד עליהם במהלך הטיסה, כל מיני דברים שישלחו לו, תביאו לו, כל מיני דברים כאלה. יום אחד הוא מתקשר ואומר לי, תקשיבי, זו הפעם הראשונה שטסתי בשקט. נסעתי מוכן, מאורגן, הכל היה מוכן מראש, וזו פעם ראשונה שהיה לי זמן לשבת ולקרוא בטיסה. הוא לא ידע מה לעשות עם עצמו באותה טיסה. אז כדי שגם אתם תוכלו להתכונן ולהכין את עצמכם לקראת השנה הקרובה ולגדול ולצמוח, זו הסיבה בעצם שאנחנו מכינים תוכנית עבודה.
אנחנו בעצם רוצים לקשר בין החזון למציאות. איך אנחנו עושים את זה? במספר שלבים. ראשית, כבעלי עסק, שהעסק הוא בעצם, העסק זה אנחנו, החזון האישי שלנו והחזון העסקי מתחברים זה בזה, ובעצם הם אחד. אז עליהם אנחנו בונים את האסטרטגיה. האסטרטגיה זה בעצם הכיוון שמסייע לנו לפעול ברמה הכללית של העסק. אל דאגה, גם אם עכשיו אני מדברת קצת לא ברור, תכף אנחנו נפרוט את הדברים לאט לאט. קודם כל אני רוצה להציג את התמונה המלאה. מטרת העל. מטרת העל היא מה בעצם אני רוצה להשיג השנה. משהו גדול אחד שאני רוצה להשיג, זוהי מטרת העל. ממנה אני גוזרת את היעדים. היעדים שלי הם בעצם מרכיבים את מטרת העל, והם אלה שיסייעו לי להשיג בסופו של דבר את החזון. מתוך היעדים אני בונה תוכנית עבודה, ותוכנית העבודה בנויה בעצם מפרויקטים. פרויקט זה משהו שיש לו התחלה, אמצע וסוף. אם תסתכלו על הדברים תוכלו לראות שבעצם אנחנו עובדים בשני כיוונים. בצד אחד, אם אנחנו מסתכלים מלמטה ללמעלה, כלומר מהחזון אל הפרויקט, אנחנו רואים שיש פה תהליך של פירוט מרעיון לעשייה, והפוך, מהפרויקט אל החזון יש פה בעצם תהליך של יצירת תוצאות. כלומר, בצד אחד אנחנו חולמים מה אנחנו רוצים לעשות ואיך אנחנו נעשה את זה, ובצד השני אנחנו משיגים את הדברים וגורמים לדברים לקרות. בעצם לכן מחזון למציאות. אז אם התחלנו לדבר על חזון, בואו נדבר על החזון. החזון לא עומד סתם כך בפני עצמו, אלא הוא בעצם קשור לשני דברים מאוד מאוד חשובים, לערכים ולייעוד. הערכים זה מה חשוב לנו, איזה ערכים בעצם מלווים אותנו בכל העשייה. אם זה הכלה, גמישות, שירותיות, פרקטיות, מקצועיות, אלף ואחת דברים שיכולים להיות לנו רלוונטיים, שהם בעצם הערכים, מה חשוב לנו ועל מה אנחנו שמים את הדגש. מתוך זה חשוב לשים לב מה הייעוד שלנו, למה אנחנו קיימים, מה התפקיד שלנו, מה אנחנו מביאים לעולם, מה בעצם העסק שלנו עושה, למה אנחנו בחרנו בעסק הזה. יש סיבה לדברים האלה. כל זה חשוב שנדע, ועל שני הדברים האלה אנחנו נבנה את החזון. החזון זה תמונת המצב, איך נראה במיטבנו. מה יהיה הדבר הטוב שיקרה בעוד אי אלו שנים, שכך זה יהיה התמונה הטובה ביותר. כלומר, תמונה עתידית של חלום ניתן למימוש. החזון בעצם מראה לנו את הכיוון שאליו העסק שואף להגיע. זהו מצב שיא של הצלחה. אסטרטגיה זו בעצם תוכנית רב שנתית למימוש החזון. היא מתייחסת לכל מה שאנחנו בעצם מביאים לידי ביטוי כבעלי עסק, לחולשות שלנו ולעוצמות שלנו. והיא מעניקה דגשים לפעילות העסק בכל התחומים. בעצם זה כלי להשגת יתרון תחרותי. למה אני מתכוונת? אנחנו יכולים להיות הכי גדולים במדינה, הכי זולים בשוק, השירות שלנו הכי טוב. אנחנו יכולים לבחור אסטרטגיה של עבודה מתוך שיתוף פעולה. אנחנו יכולים לבחור אסטרטגיה של רכישת מוצרים משלימים. בעצם אנחנו אלה שנותנים את היתרון, את הכלי. האסטרטגיה היא סוג של כלי שאיתו אנחנו נפעל, והיא זו שתיתן את הדגש לפעילות של העסק בכל התחומים. אם למשל אני בחרתי באסטרטגיה של הכי זול בשוק, שימו לב שזו אסטרטגיה שעלולה להיות בעייתית. כל הדברים שאני אפעל בהמשך ינבעו מתוך הרעיון הזה שאני רוצה להיות הכי זולה בשוק. כלומר, אם אני צריכה להביא חלפים, אז החלפים שלי יהיו זולים, אני צריך להשיג את אותם ספקים שיביאו לי חלפים זולים. אני אצטרך למזער את עלויות השינוע. אני אצטרך לעשות הרבה מאוד פעולות כדי להיות הכי זולה בשוק. לעומת זאת, אם אני רוצה לפעול מתוך אסטרטגיה של שיתוף פעולה,
אני, קודם כל, אני אהיה הרבה יותר פתוחה כלפי המתחרים שלי, כלפי המוצרים המשלימים או השירותים המשלימים שיש לי, ואני בעצם כל פעם אנסה לחבר אותם אליי בדרכים כאלה ואחרות כדי להרחיב את הסל וכדי לפעול מתוך השיתוף פעולה. מטרת על. מטרת על בעצם זאת תמונת עתידית של חלום הניתן למימוש השנה. כלומר, אני בוחרת סוג של פעולה או נושא אחד שאני רוצה, לשים עליו את הדגש, שהוא בעל החשיבות הרבה ביותר מבחינתי השנה. דוגמה, אם אני עסק שהוא עוסק פטור, המעבר מעוסק פטור לעוסק מורשה. תוכנית עבודה. תוכנית עבודה היא בעצם המתווה שמרכז לנו את כל הנושא הזה של איך אני אשיג את היעדים שלי, איך אני אבטיח את המשך קיומו של העסק ואיך אני אקדם את המשימות שלו. בעצם עבודה לפי תוכנית עבודה מייעלת את העבודה בעסק. עם תוכנית פעולה מפורטת שמתייחסת לכל החלקים, כמו שאמרנו מקודם, תוכנית עבודה מתייחסת גם לנושא השיווק וגם לנושא הפיננסי, גם לנושא הלוגיסטי, למשאבי אנוש, לעוד הרבה חלקים בתוך העסק, שבעצם הם אלה שמרכיבים את הפעילות של העסק. אז למה אנחנו עושים את זה ואיך אנחנו עושים את זה? קודם כל אנחנו צריכים לעשות תכנון. תכנון, אנחנו מגדירים יעדים, מה שמאפשר לנו בהמשך גם לעשות בקרות. אנחנו בשלב הראשון בודקים בסוג של זום אין וזום אאוט על העסק. אנחנו בודקים את המשימות שעשינו מבחינת זום אין, ואנחנו בודקים את התמונה הכוללת בזום אאוט, ורואים בעצם מה קרה בשנה החולפת, מה עשינו טוב יותר, מה עשינו פחות טוב. בהתאם לכך, אנחנו באמת יכולים לשפר את התהליכים בתחום של הכספים, השיווק, התפעול, כל אלה בסופו של דבר, וזו הסיבה שאנחנו נמצאים פה, מביאים להגדלת הרווחיות. חברים, מי שעובד עם תוכנית עבודה מסודרת, מגדיל את הרווחיות. איך עושים את זה? שלב ראשון, אנחנו זקוקים באמת לעצירה הזאת, כמו שאמרתי מקודם, של זום אין וזום אאוט. בואו נעשה קצת פוקוס על החוזקות, נטשטש את החולשות ונסתכל על התמונה הרחבה. בשלב השני, אנחנו צריכים להגדיר יעדים חכמים שיהיו מדידים וריאליים. בשלב הבא, אנחנו צריכים להגדיר פרויקטים, מה הפעולות הנדרשות, מה המשאבים הנדרשים, וכמובן, מה הם לוחות הזמנים. ולבסוף, אנחנו נצטרך גם ליישם את התוכנית. לא מצחיק, אבל הרבה מאוד בעלי עסקים נתקעים דווקא בשלב הזה של יישום התוכנית. אוקיי, בנינו תוכנית והיא נשארת במגירה. אז לא. אנחנו רוצים ליישם ואפילו לבצע בקרות, כי אלה בעצם יסייעו לנו לקדם את עצמנו ולוודא שאנחנו באמת פועלים בכיוון הנכון. אז בואו נרד בשלבים. שלב הראשון, בעצם אנחנו עושים זום אין, זום אאוט לעסק. מי שמכיר את מודל סוואט, בעצם זה העניין. אנחנו צריכים לזהות מהן החוזקות שלנו ומהן החולשות שלנו, מהן ההזדמנויות שעומדות בפנינו ומהם האיומים שעומדים בפנינו. ברגע שאנחנו יודעים לזהות את הדברים האלה, אנחנו יכולים להבין מה בעצם מרים אותנו, מה שמרים אותנו זה החוזקות וההזדמנויות, ומה מחליש אותנו, אותן חולשות ואיומים. ובעצם למקד את הפעילות שלנו באותם מקומות שיש לנו בהם הזדמנויות או חוזקות, לראות איך בעצם אנחנו יכולים להתגבר באמצעות החוזקות שלנו על איומים, או להימנע מכניסה למקומות שבהם החולשות יבואו לידי ביטוי. זה בעצם השלב הראשון, להבין בעצם מה עשינו ואיך עשינו את הדברים, מה חזק אצלי ומה פחות חזק. להבין מה אני צריכה לשפר גם. אלה דברים מאוד מאוד חשובים להמשך הדרך. השלב השני הוא שלב הגדרת היעדים. אני רוצה להכיר לכם את הגדרת היעדים החכמים, את הכלי שנקרא סמארט. לא סתם סמארט, סמארט זה ראשי תיבות.
אנחנו מתחילים עם יעדים שהם ספציפיים. אני רוצה שהיעד יהיה מדויק. אני לא רוצה שהיעד יהיה בערך. אני רוצה שהיעד יהיה ספציפי מאוד לנושא מסוים. אני רוצה שהוא יהיה מדיד, measurable. מדיד, גם כן ולא זה מדיד. כלומר, האם השגתי את היעד או לא השגתי את היעד. אני יכולה לתת יעדים מדידים בשני סוגים. כן, לא, סוג אחד, וסוג שני, אני רוצה להשיג 100 ייעוצים מתמשכים בשנה. אני רוצה להשיג 3 לקוחות חדשים בחודש. Achievable, בעצם אני צריכה יעד שהוא בר השגה. יעד בר השגה שאני באמת יכולה להגיע אליו. יעד שהוא יהיה רחוק מדי, יקשה עליי ואני לא אגיע אליו. רלוונטי, אני צריכה מצד שני שהוא גם יאתגר. שהיעד יהיה רלוונטי ומאתגר, זה בעצם שני הדברים שהולכים יד ביד. אני לא רוצה רק להשיג את היעד, כי אם אני אקבע יעד שהוא נמוך מדי, אני אשיג אותו מהר מדי וזה לא יהיה בזה שום עניין. אני צריכה יעד שיהיה גם מאתגר וגם רלוונטי למבצע הפעולה. כלומר אלינו. ותחום בזמן. שימו לב חברים, לנו הישראלים יש נטייה למחר כך. שום דבר, אוקיי, הכל יקרה, אין לנו לוחות זמנים. כאן חשוב מאוד כדי שיעד באמת, שנדע שהיעד עומד בכל 5 האלמנטים, שיהיה לו גם תחימה בזמן. יעד שיעמוד בכל 5 האלמנטים האלה, באמת ישיג את המטרות שלו. באמת יסייע לנו לקדם את הדברים. השלב השלישי הוא בנייה של תוכנית עבודה פרויקטלית. בעצם להסתכל מה אנחנו זקוקים בסך הכל ולבנות את זה כפרויקטים, כמשימות. כשכל פרויקט מכיל בעצם פעילות אופרטיבית, מהם לוחות הזמנים לאותה פעילות, מה התקציב וכמובן מהם מדדי ההצלחה. מה אני זקוקה כדי להגיע לאותם פרויקטים, איך אני בעצם מממשת את תוכנית העבודה שלי. חשוב מאוד להתייחס לאירועים חשובים ולנושא של פיתוח אישי ועסקי. למה הכוונה? אירועים חשובים זה יכול להיות מצד אחד השתתפות בתערוכות. לדוגמה, אם אני רוצה להשתתף בתערוכה שנתית בתחום של בנייה, והתערוכה הזאת מתקיימת כל שנה במרץ, חשוב מאוד שאני אתזמן את זה ושאני אתן לזה ביטוי בלוח השנה, בלוח התוכנית העבודה שלי. ושאני לא סתם אתכנן את זה מבחינת לוחות הזמנים, אלא שאני אתכנן את זה גם מבחינת התקציב. מה זה אומר מבחינתי להשתתף באותו אירוע? כנ"ל גם לפעולות של פיתוח אישי ועסקי. אם אני רוצה להשתתף בקורס מסוים, או לקנות תוכנה חדשה לעסק, אני צריכה גם תקציב לטובת העניין, אני צריכה לשים את זה בתוכנית העבודה שלי, לפנות לזה זמן ותקציב, ולכן חשוב לתת לדברים האלה ביטוי. תקציב. מאוד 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 חשוב להתייחס לנושא של הכנסות והוצאות. אם דיברנו מקודם על העצירה וההתבוננות של מה אני עשיתי במהלך השנה החולפת, כדאי מאוד להסתכל גם לדוגמה מי מהלקוחות שלי מי הם אותם 20% מהלקוחות שהכניסו 80% מההכנסה, או על איזה נושאים הוצאתי בעיקר, מה הדברים שגורמים לי ההוצאות הכבדות ביותר בעסק שלי. האם יש חודשים מסוימים שיש לי בהם הכנסות גדולות, או חודשים שההכנסות שבהם יותר מצומצמות? הפוך. מהם החודשים שבהם יש לי הוצאות גדולות יותר והוצאות נמוכות יותר? האם יש הלימה בין החודשים האלה? כלומר, האם יש חודש שבו ההכנסות מאוד גבוהות אבל ההוצאות מאוד נמוכות? או הפוך, שזה עוד יותר בעייתי. אנחנו צריכים לראות בעצם את התוכנית מבחינה שנתית, לראות איך אנחנו מתכננים את הנושא התקציבי ואיך אנחנו מביאים אותו לידי ביטוי. התוכנית השיווקית. בתוכנית השיווקית אנחנו מתייחסים לכל הנושאים שקשורים במוצר,
מהו מגוון המוצרים שיש לי, ועם איזה אחריות אני אתן להם, ולמחיר. אם יש לי מדיניות מחירים מסוימת, משלמים לי רק באשראי, או רק במזומן, או מה שזה לא יהיה. המקום, האם אני צריכה לשנע את המוצרים שלי, אם אני מוכרת לדוגמה דרך האינטרנט, זה משהו שהוא מאוד משמעותי. אם אני יועצת, האם אני יכולה לעבוד גם דרך הסקייפ, או שאני עובדת רק פנים מול פנים. קצת אני אתן התייחסות לנושא של המותג שלי, ללוגו, אולי אני צריכה לעבור איזושהי מתיחת פנים מסוימת בכל הנושא הזה, וכמובן לכל הנושא של מערך שיווקי, איפה אני מפרסמת, האם אני מפרסמת רק באינטרנט, אולי אני מפרסם גם במקומונים, האם אני משתתפת בכנסים, תערוכות, כל מה שקשור בעצם במערך השיווקי. כל אלה ביחד בונים לי את התוכנית השיווקית, שגם אליה אני חייבת להתייחס. ואז מה שאני מקבלת בעצם זה תוכנית מלאה. התוכנית המלאה בנויה מהתוכנית הפיננסית, מהתוכנית השיווקית, מכל האירועים החשובים שדיברנו עליהם, מכל מה שדיברנו על הנושא של פיתוח אישי ועסקי, הפרויקטים שיהיו לי במהלך השנה. כל אלה ביחד, יותר מזה, אני רוצה שהם ימלאו, שהם יגשימו את מטרת העל השנתית, ולכן אני אוודא שכולם ביחד מתקשרים לנושא הזה. ברגע שאני שמה את הדברים מול העיניים, אני יכולה לראות אם זה באמת מוביל אותי למה שאני רוצה, ואם באמת התוכנית המלאה מובילה אותי למה שאני ביקשתי מלכתחילה. הרי מלכתחילה ביקשתי להשיג יעדים מסוימים. אני רוצה לראות שאני אכן מגיעה לאותם יעדים. ברגע שיש לי את כל הדברים האלה, אני יכולה למעשה לשים אותם בצורה מרוכזת. איפה לשים אותם? בלוח תכנון שנתי. אם תסתכלו אחר כך במתנה ששלחתי לכם, אני שלחתי לכם מתנה שמתייחסת לאיך בעצם לבנות את הלוח הזה. בלוח הזה אנחנו מתייחסים לכמה נושאים. ראשית, דיברנו בהתחלה על היעדים, ואני מחלקת אותם לפי חודשים. שימו לב שאני יכולה לחלק את זה לפי חודשים, את היעדים, ולהחליט מה אני שמה בכל חודש. וכמובן, מה היעד השנתי שלי. אם לדוגמה דיברנו על אותו עוסק פטור שרוצה לעבור לעוסק מורשה, ועוסק מורשה היעד השנתי שלו זה לפחות 100,000 שקל, אז צריך לוודא שהיעד מחירות בכל אחד מהחודשים בסך הכל הכללי מסתכם בלמעלה מ100,000 שקל. יותר מזה, אני שמה בקרות, שימו לב שיש לי בקרות בכל אחד מהתחומים, אני שמה בקרות כדי לבדוק מה עשיתי ואיך אני מתקדמת ואיך אני משתפרת לכיוון אותו יעד, ואם אני צריכה לעשות תיקונים, איפה אני צריכה לעשות תיקונים. חלק הבא, דיברנו על זה, דיברנו על הפרויקטים. שוב פעם, אני משבצת אותם כל דבר ודבר במקום שאליו החלטתי שאני הולכת. אני מתייחסת לאירועים, גם לחגים. שימו לב, אם יש חגים, אם אני עסק שמוכר לדוגמה פרחים, מן הסתם בחגים תהיה לי יותר עבודה. אז כדאי שאני אציין מראש את החגים, ואשים אותם במקומות הראויים כדי שאני אדע מראש להתכונן אליהם, ושאני אדע מראש לבנות את עצמי בדרך הנכונה. גם אירועים אישיים כדאי להכניס בתוך העסק. אני לדוגמה חוגגת לבת שלי בת מצווה בעוד שבועיים. ברור ששמתי את זה בתוכנית העבודה שלי, כיוון שזה משפיע על כל ההתנהלות שיש לי לאורך התקופה שלפני. כמובן אירועים עסקיים, דיברנו על זה, מי שלמשל רוצה לנסוע לכנס בחו"ל צריך להתכונן על זה בהתאם, צריך גם להכין לזה תקציבים בהתאם. חשוב מאוד להתייחס לדברים האלה. פיתוח, אני מתייחסת גם ללימודים והכשרות, גם לשדרוג הציוד, גם לפיתוחים של מוצרים חדשים בעסק. כל אלה ביחד אני שמה אותם ומתכללת אותם בתוך לוח השנה שלי. כמובן, הנושא התקציבי. לא לשכוח אותו, כי כל אחד מהדברים שדיברנו עליהם קודם, יש לו השלכה תקציבית. אני רוצה לראות איך הדברים האלה באים לידי ביטוי, והאם, לדוגמה, אותם 100,000 שקל שיעדתי לעצמי למעלה מקודם, הם יספיקו לי לבצע את כל מה שאני רוצה במהלך השנה. אני חייבת לשים את הדברים מול העיניים כדי לראות איך זה נראה. אחת הטעויות הנפוצות באמת זה שלא שמים את הדברים ולא כותבים אותם. רק אומרים, אוקיי, בראש אני מתכננת פחות או יותר, אני פחות או יותר יודעת. לא, כדאי לשים את הדברים בכתב, מול העיניים, לראות את הדברים
זה עוזר לנו בשני דברים. ראשית, ברגע שאנחנו רואים, אנחנו יודעים לאן אנחנו צריכים להגיע, וזה מכוון אותנו, הוויז'ואל הזה נותן לנו ערך מוסף. דבר נוסף שזה נותן לנו, זה נותן לנו את היכולת בעצם לוודא שאנחנו אכן עומדים בדרך, אכן אנחנו נמצאים באותה דרך שהתווינו לעצמנו. כמה עקרונות לבניית תוכנית העבודה השנתית. תוכנית העבודה השנתית צריכה בעצם לאפשר לנו גם את הפעילות השוטפת. אם תסתכלו על מה שדיברנו קודם, תראו שלא דיברתי על, אם דיברנו על המוכרת של הפרחים, לא דיברנו על תהליך השזירה שאולי הוא הפעילות השוטפת שלה. זאת אומרת מה, לא עובדים יותר? לא. להפך. אנחנו חייבים לוודא שכשאנחנו מסתכלים, וזה עוד דבר שזה מאפשר לנו לראות את התמונה בכללותה, שיש לנו באמת מקום, לפעילות שוטפת, מקום שיהיה לי זמן לעבוד, מה שנקרא. אני רוצה לראות שזה לא עמוס מדי מצד אחד, ומצד שני זה גם לא פשטני מדי. אני רוצה להתייחס לכל התאריכים שרלוונטיים לי בלוח השנה. רלוונטיים לי בלוח השנה, אם אני עובדת מול ארגונים, אז בלוח השנה הארגוני יש כמה תאריכים שהם רלוונטיים יותר לארגונים, אבל הם פחות רלוונטיים למי שעובד לדוגמה עם משפחות. מי שעובד עם משפחות מאוד ישמח. יום המשפחה שאנחנו חוגגים בשבוע הבא מאוד רלוונטי. לעומת זאת, מי שעובד עם ארגונים מאוד רלוונטי לו נושא של שנת תקציב. תמונה הכללית מאפשרת לי לעשות זום אין, זום אאוט לכל הפרטים שהסתכלתי עליהם קודם, ולראות גם ביחס לכל משימה ומשימה, לכל פרויקט ופרויקט, לכל אירוע ואירוע, איפה אני נמצאת, וגם את התמונה הכוללת לאן אני הולכת בסך הכל הכללי. אני אתן פה דוגמה. אני רוצה להשתתף בתערוכה, התערוכה מתקיימת בחודש מרץ, ואני יודעת להתקשר לתערוכה אני צריכה כבר בחודש ינואר. את החומרים אני צריכה להכין כבר בחודש פברואר. רק כך אני אוכל להגיע עם כל החומר בזמן לתערוכה בחודש מרץ. מאמרים, אני רוצה לפרסם מאמר אחת לחודשיים, אז אני אשים אותו כל חודשיים. יש לי מפגש ספקים בתאריך מסוים, אני צריכה לראות אם זה אכן ריאלי. שימו לב שבדוגמה הזאת נתתי שיש לנו בר מצווה במקביל למפגש הספקים, האם אני יכולה לעמוד בזה? שאלה, אני לא קובעת, אבל כדאי שנשים לב לדברים האלה. כדאי שנראה אותם, ברגע שאנחנו רואים אותם מול העיניים, אני יכולה לדעת האם זה בכלל משהו שאני יכולה לעמוד בו, כן או לא. ולבצע בקרות, לראות איך התקדמתי. אם לא, לדוגמה, לא התקשרתי עם הספקים בתערוכה, מה עשיתי, למה זה לא קרה, מה אני יכולה לעשות אחרת, והאם אני יכולה לגשר על הפער בחודש הבא. כמו שאמרתי, אחד הנושאים שאני נתקלת בו, זה הנושא של אי יישום התוכנית. ברגע שאני מחליטה, שאני שמה לעצמי את התוכנית מול העיניים, קל לי יותר ליישם אותה, כי אני רואה לאן אני אמורה ללכת, וקל לי גם מאוד לעשות בקרה. בקרה בשיטת שימור שיפור, כלומר, מה עשיתי טוב, את זה אני אשמר, ואיפה הנקודות שאני צריכה להשתפר בהן. כל אלה מסייעים לי מאוד ליישם את התוכנית, ובסופו של דבר להגיע למטרות אותה ניצבנו מלכתחילה. כמה טיפים לפני שאנחנו מסיימים. קודם כל רצוי מאוד להבין מהי התמונה הכוללת, לאן אנחנו הולכים. לכן גם אמרתי, תגדירו לכם מטרת על שנתית. מטרת העל השנתית נותנת לנו מתווה שמאגד את הכל ביחד. תרדו למשימות, תפרטו אותן. ככל שתפרטו את המשימות טוב יותר, כך תוכלו להבין מה הנקודות שבהן אתם זקוקים בהן לתוספת זמן, תקציב גבוה יותר, כל הדברים שבעצם מאפשרים לנו להסתכל על המשימה באמת ברחל בתך הקטנה. הרבה מאוד פעמים יש לנו נטייה, מרוב שאנחנו מתמקדים בכל מיני דברים, והמון ועסוקים בהמון דברים, אנחנו מאבדים את ההתמקדות בעיקר. שוב פעם, ברגע שיש לנו משימת על, מטרת על, אנחנו יכולים להתמקד בעיקר ולהבין מה נכון לנו לעשות ומה באמת מקדם אותנו. תתמקדו בעיקר, תלמדו מההצלחות. לאורך השנה, ברגע שאנחנו מתחילים לעבוד עם תוכנית עבודה, אנחנו יכולים לראות איפה הצלחנו. תלמדו מההצלחות.
את אותם דברים שהביאו לאותן הצלחות, תיישמו גם בפרויקטים אחרים. תקציב זה נושא שמאוד חשוב. ברגע שאני מאבדת את השליטה על התקציב, קשה לי מאוד להחזיר את העסק לזרימה נכונה. חשוב מאוד להיות עם היד על התקציב ולראות שאכן אני עומדת ביעדים שלי, גם מבחינת ההוצאות וגם מבחינת ההכנסות. זה מאפשר לי לקבל החלטות מושכלות. אני יכולה לראות מה עשיתי טוב יותר, מה עשיתי פחות טוב, ולכן אני יכולה לדעת מה נכון לי לקבל, איזה החלטה נכון לי לקבל גם בהמשך. תרשו לעצמכם לשגות. אנא מכם, לא קרה כלום. אנחנו יכולים לתקן. ברגע שאנחנו עובדים ומבקרים את עצמנו, אנחנו יכולים לראות איפה אפשר לתקן. אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, היעד שהצבתי היה גדול מדי, הוא לא ריאלי, אי אפשר לעמוד בו. לכן אפשר לתקן אותו. אפשר לחזור ולראות מה כן ריאלי ומה כן יקדם אותי. בכל מקרה, הרעיון זה שזה יקדם אותי באותה מטרה להשיג את מטרת העל. ואל תיתנו לזמן לרדוף אחריכם. נהלו אתם את התנהלותכם במהלך הזמן. את הזמן לא ניתן לנהל. הזמן עובר בין אם נרצה ובין אם לא. אבל מה שאנחנו יכולים לעשות זה לראות איך אנחנו מתנהלים בתוך מסגרת הזמן הזאת. ואיך אנחנו הופכים להיות אפקטיביים יותר במסגרת הזמן. שוב פעם, ברגע שיש לי תמונה לנגד עיניי, קל לי יותר לנהל את הזמן וקל לי יותר לראות איפה אני צריכה להשקיע ובמה אני צריכה להשקיע. זהו, תוכנית העבודה היא בעצם הגשר בין החזון למציאות. היא זאת שעוזרת לנו להצליח. אני מאחלת לכם המון הצלחה. זה הזמן שלכם להתחיל לעבוד. אם יש לכם שאלות, אתם כמובן מוזמנים לפנות אליי. יש לכם פה את כל הפרטים, איך ניתן להגיע אליי, איך ניתן להתחבר, ואתם מוזמנים באמת להתחבר אליי גם בלינקדין, גם בפייסבוק, לראות איך אפשר לקדם את תוכנית העבודה שלכם. מאחלת לכם המון בהצלחה, ונתראה בהמשך.